אפשר להתמכר לדיאטות? כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת לגמילה מהתמכרות לסוכר. השבוע, חבר טוב שלי, מייק קרלינס, קיים סדרת רעיונות בשם The Quit Sugar Summit. בסדרה הזאת הוא מראיין את המומחים המובילים בעולם בתחום של הגמילה מסוכר והתמכרות לאוכל. חלק גדול מהם חברים שלי, קולגות שלי וגם מורים שלי. שם אישה מדהימה אחת בשם מולי קרמל, שכתבה את הספר Breaking Up with Sugar, מדברת על 4 סוגי התמכרויות בהקשר לאוכל. התמכרות לסוכר, התמכרות לקמח, התמכרות לכמויות של אוכל והתמכרות לדיאטות. מהניסיון שלי, קמח זה סוג של סוכר, וכן אפשר להתמכר לקמח כמו להתמכר לסוכר. לגבי הכמויות, הרבה פעמים אנשים שעושים תהליך גמילה נכונה מסוכר ואכילה ממכרת, הכמויות מסתדרות מעצמן. אבל התמכרות לדיאטות, זאת אומרת עיסוק אובססיבי סביב הנושא של ירידה במשקל ומה מצפים לראות במראה כשמסתכלים על עצמנו, זה כל כך נכון. אני פוגשת כל כך הרבה נשים שהשני קילו שלא הצליחו לרדת בדיאטה, או השלושה קילו שעלו אחרי גיל המעבר או אחרי הלידות, זה מה שעומד ביניהם לבין האושר והרגשה טובה שלהם עם עצמם. ואז הן נכנסות ללופ של דיאטה ושבירת דיאטה, ואז עולים במשקל עוד יותר, ואז עושים עוד דיאטה ונשברים, ואז עולים עוד יותר, וככה מגיעים לאיזשהו מעגל קסמים של דיאטות ושבירת דיאטות ועלייה במשקל שמאוד מאוד קשה לצאת ממנו לבד. כדי לעשות תהליך גמילה נכון מסוכר ואכילה ממכרת, חשוב לעשות תהליך שלם והוליסטי. תהליך שמתייחס לכל הזוויות של ההתמכרות. גם הזווית של הסוכר והקמח, הכמויות, וגם הזווית הנפשית, רוחנית וגם מנטלית של כל העיסוק הלא בריא סביב הנושא של דיאטות וירידה במשקל. שיטת היעד, התוכנית שאני עצרתי במיוחד לקהל הישראלי, מביא את האנשים לתהליך גמילה שמתייחס לכל המישורים וכל הזוויות. גמילה מסוכר וקמח, התייחסות לכמויות, אבל גם בניית קשר חדש בכל הנושא של מה אני אומרת לעצמי ומדברת עם עצמי, ואיך הקשר שלי עם משקל הגוף שלי, עם צורת הגוף שלי, והקשר עם האוכל שאני אוכלת.